בשבילכם סרטון ממש חשוב היום. הכנתי בשבילכם 5 ספרים שכל תלמיד חייב לקרוא. אולי אני קצת חנונית בקטע הזה? לא אולי, אני חנונית בקטע הזה, אבל אני באמת חושבת שספרים זה מקור ידע מדהים, שאם תדעו להשתמש בו נכון, אתם תוכלו רק להרוויח. אז בלי יותר מדי חפירות, בואו נתחיל. הספר הראשון נקרא איך לרכוש ידידים והשפעה, שנכתב על ידי דייל קרנגי. זה ספר שנתקלתי בו יומיים בערך לפני הבגרות בהיסטוריה. חיפשתי בקומה השלישית של הבית שלי ספר היסטוריה אחד של הבית ספר, ופתאום נתקלתי בספר הזה, איך לרכוש ידידים והשפעה. הסתכלתי עליו, אמרתי לעצמי, מה זה השם האינטרסנטי הזה לספר? מי כותב ספר על איך לרכוש ידידים? ומתוך סקרנות התחלתי לקרוא, וגיליתי פשוט אוצר, באמת, אני לא יכולה לתאר כמה הדברים שכתובים בספר הזה הם נכונים ובאמת עוזרים. בספר הזה תלמדו על איך להתמודד נכון עם בני אדם, איך לתקשר נכון אחד עם השני. באמת בגדול, אם אני אצטרך לסכם את הספר הזה במשפט אחד, אתם הולכים ללמוד את הטבע של עצמכם. אז ממליצה לכם לקרוא, לא אגיד מעבר, לכו חפשו את הספר הזה בחנויות או באינטרנט. הספר הזה הולך לשנות לכם את החיים. הספר הבא נקרא אבא עשיר, אבא עני. האמת שיש לי אותו פה לידי. כבר לפי השם אפשר קצת להבין על מה מדובר. בעצם זה ספר שהולך לדבר איתכם על כסף. כן, כסף, השכלה פיננסית, כל הנושא של עסקים, תזרימי מזומנים, דברים שאולי נשמעים לנו קצת רחוקים בשלב הזה, אבל הם ממש לא רחוקים. כולנו נצטרך להתמודד עם כסף, כל דבר שאנחנו קונים, אם זה אוכל, אם זה בגדים, עולה כסף, וכדאי שנבין את הנושא של כסף. הוא בעצם מספר על זה שהיה לו אבא עני, לא עני, בעצם היה לו אבא שהוא שכיר, והיה איזשהו דמות שנראתה לו גם הבית שהוא פגש בחיים שלו, שהיה בן אדם מאוד עשיר, בעלי עסקים, והוא רצה להבין איך להיות עשיר, איך להגיע למצב של עצמאות כלכלית. הוא מספר בעצם על שתי הפרספקטיבות. כל מי שרוצה לפתוח עסק, ובכלל כל מי שרוצה להגיע לעצמאות כלכלית ולהבין איך להתנהל נכון, צריך לקרוא את הספר הזה. אני רק אגיד בנושא של כסף, שהספר הזה זה לא מספיק, זה אחלה התחלה, אבל תתחילו בזה ותמשיכו משם. הספר השלישי שאתם חייבים לקרוא לפני שאתם מסיימים תיכון נקרא חוכמת האדישות, האומנות העדינה של לא לשים זין, והוא נכתב על ידי מרק מנסון. הספר הזה אולי יש לו שם קצת בוטה, אבל התרגום לעברית קצת בעייתי. הספר הוא בעצם גישה נורא מעניינת לחיים בנוגע לאושר ולחיפוש אחרי אושר. הוא הולך להסביר לכם על מה להשקיע באמת את האנרגיות שלכם, או יותר נכון על מה לגמרי לא להשקיע את האנרגיה שלכם, כדי שיהיה לכם פנאי ואנרגיה לדברים שבאמת חשובים לכם. הוא מראה איך דווקא אם נדע להרגיע ונדע רגע דווקא להוריד את זה מהכתפיים שלנו, החיים שלנו יהיו הרבה יותר מאושרים. הוא מביא נקודת מבט מאוד מעניינת על הדברים האלה. אנחנו כבר בספר הרביעי. הספר הרביעי קשור למספר 4, והוא נקרא 4 שעות עבודה בשבוע, שנכתב על ידי טים פריס. הספר הזה הולך להראות לכם כל מיני זוויות שונות על קריירה ולשמור לכם קצת מיתוסים. הספר הזה הולך לדבר על פרודקטיביות, איך להיות יותר יעילים, איך לעשות מקסימום ערך ומינימום זמן, דבר שיכול לעזור לכם כבר גם עכשיו בבית ספר, אבל גם לטווח ארוך הרבה יותר בכל החיים. והוא יראה לכם איך זה לא נכון שצריך לעבוד קשה כל החיים ולקרוע את התחת בשביל להשיג כסף, שאפשר באמת ביעילות הרבה יותר גדולה. אז אני ממליצה גם אם הקשב וריכוז שלנו יחסית קצר, לעשות את המאמץ לקרוא את הספר, כי עם כמה שזה ייקח לכם זמן, אתם תראו שאם תיישמו את העקרונות בספר הזה, זה רק יחסוך לכם זמן. הגענו לספר החמישי. הספר החמישי, גם אותו יש לי פה לידי, נקרא כוחה של עקביות, נכתב על ידי ולדון לונג. באמת, הספר כוחה של עקביות מדבר, כמו שהבנתם לפי השם, על עקביות. הוא בעצם מראה איך הדפוס הזה של עקביות הוא זה שבעצם יוצר הצלחה. לא איזשהו כישרון מיוחד ויוצא דופן, ולא להיוולד עם כפית של זהב בפה. פשוט מראה איך אנשים מצליחים, הם אלה שמצליחים לעשות דברים באופן תמידי, באופן עקבי, מה שבעצם אומר שכל אחד יכול לעשות את זה. הספר הזה באמת עזר לי מאוד להשיג מטרות בחיים שלי ולהיות עקבית יותר בעצמי, אז אני ממש ממליצה עליו. ורגע לפני שאני מסיימת, אני רק אגיד שבלי קשר
של 5 ספרים שאני המלצתי, אני ממליצה לכם לקחת איזה ספר שאתם רוצים ולעשות את הדבר הזה של לשבת ולקרוא ספר בנושא שמעניין אתכם. אני יודעת שזה הרבה יותר קל לפעמים לחפש ביוטיוב או לחפש בגוגל, וכן, זה כנראה יותר נגיש ויותר מהיר, אבל תדעו שלפעמים בספר, דווקא בגלל שזה הרבה עמודים, יש פה המון תובנות שאנשים יצקו ויכולים מאוד לעזור לכם. זה 5 ספרים שאני חושבת שכל תלמיד צריך לקרוא לפני שהוא מסיים תיכון, ואני מקווה שתקראו את הספרים האלה, אני מקווה שזה יעזור לכם כמו שזה עזר לי. וזהו.